אם יש לכם כאבי שיניים או אתם מתכננים טיפולי שיניים מסוג מסוים, אני אשמח לקבל אתכם במרפאה שלי ומזמין אתכם לבדיקה וייעוץ חינם. שלום, אני דוקטור יזן אבו דלו. במרפאת קרוסמייל אנחנו נותנים שירות רפואת שיניים ברמה גבוהה וגם רפואה מודרנית. פה אנחנו משתמשים במכשירים הכי מתקדמים, שיטות מתקדמות ועובדים בשיטת מומחה לכל טיפול. יש לנו מומחים לכירורגיה, מומחים לחניכיים, מומחים לאסתטיקה ושיקום הפה וטיפולי שורש. פה אנחנו נותנים שירות מרפאת שיניים 24 שעות, כל ימי השבוע, כולל שישי שבת. אנחנו תמיד זמינים בשבילכם, אפשר להתקשר בכל רגע ואנחנו עונים ומיד נמצאים במרפאה. אני במרפאה פה עושה טיפולי אסתטיקה ושיקום. אני מתמחה בציפויי חרסינה והוליווד סמייל, וינירס ולמינטס, הלבנת שיניים וכתרים אסתטיים מחרסינה ומזרקוניה. אנחנו מאמינים שזה חשוב מאוד לפציינט שלנו שנשמור על הקשר איתו במרפאה וגם בחוץ. לכל מטופל שאנחנו מקבלים, אנחנו נותנים שירות טיפול שיננית חינם להמשך שנה.